יד לרגל מקרב ונרחיב מאחורי אחת, שתיים, שלוש שם ישבו שלושה גמדים, אחת, שתיים, שלוש ברגליים ובגן נגלגל מתחנץ. עכשיו אל הבטן, את ההיפוך אל הבטן כדאי לעשות דרך הרגליים, כף רגל מעל כף רגל, הברך ממשיכה מעל הברך, הירך ממשיכה מעל הירך, האגן ממשיך והגענו אל הבטן. קצת קדימה ואחורה. אז אם אנחנו מגלגלים אותם עוד יותר קדימה, הם אולי ירצו להושיט יד לכיוון הרשע. ועושה רוצה? מה היה? הרשע, נכון? ואז מחזירים אותם אחורה, ואז הרגליים שלהם מרגישות את הרצפה, ואז הם דוחפים קצת עם כפות הרגליים. עכשיו דוחפים. עכשיו נשים את הידיים שלנו על הגב שלהם. נטפח עם כל כף היד ונשאיר את איפה הגב, איפה הגב, הנה הוא, הנה הוא, מה שלומך הבוקר, טוב תודה בסדר, שלום, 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 ונמשיך לכתפיים, איפה הכתפיים, איפה הכתפיים, הנה הם, הנה הם, מה שלומכם הבוקר? טוב תודה בסדר, שלום, שלום. איפה הרגליים? הנה הם, הנה הם, מה שלומכם הבוקר? טוב תודה בסדר, שלום, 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 שלום. וכף היד וכף הרגל מתקרבות כמה שאפשר, אם זה לא נוגע, רגל מקרב, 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 יד לרגל מקרב ונרחיב. מי יודע איפה גרה הצפרדע בביצה, והנה הקפיצה. בשיפוע לפנים הראש קצת קדימה, כך שהם מרגישים את כל המרחב שמסביבם, ונשאיר את אותו שיר עוד פעם אחת, שמיניות מצד לצד. השפן הקטן שכח לסגור הדלת, הצטנן המסכן וקיבל לזלת. לה לה לה, אפצ'י לה לה לה, אפצ'י לה לה לה, אפצ'י לה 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 לה. יש. נחזיק עכשיו יד אחת באזור החזה, יד אחת מתחת לבטן, נרים אותם קדימה למעלה ונוריד למטה ונשאיר את רוץ בסוסים, רוץ בהר, רוץ בבקעה, טוס בהר, רוץ טוס היום ולילה ברשעני, אין חי בסוסים, רוץ בהר, רוץ בבקעה, טוס בהר. נעשה את זה עוד פעם אחת.